שלנו, בעלי המחה השלטית שהפצו את המעיינות, עסקו לערות ימים, שנים טובות, סוף הסמרות, אמן, כן, ירצון. להיות דבוקים במטרה. השיעור היומי מתורתו של איש האשכולות, אבא יקר שלנו, רבנו יורם יחיאל, זכותו יגן עלינו. שכוונתו בהם מדבק, מחשבתו שיחלו בו יתברך, מדבר בעלתן נמצאנו ללמדים שעיקר עבודתנו לדבוק בהשם יתברך. כפי שהתורה מצווה ואומרת את אדוני אלוהיך תירא אותו תעבוד ובו תדבק. ודבקות בהשם יתברך פירושה שהאדם קשור להשם יתברך ועושה את רצונו באופן קבוע, באופן תמידי וקבוע, ולא באופן ארעי וחד פעמי. כמו שאדם לוקח דרך, ועקבי יום, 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 חורף, קיץ, חול שבת, לא מפספס, למשל דוגמה, השכמה ארבע בבוקר, השכמה ארבע, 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 חול שבת, יום, קיץ, חורף, לא משנה מה עובר, השכמה ארבע. יום ישן ב-12, משן ב-8 בערב, יום ישן ב-3, ארבע על הרגליים. עקבי בעבודת השם. דרך משל כשנגר, מדביק פורמייקה לריהוט שהוא בונה. מדביק אותה עם דבק חזק מאוד, אופן שהיא לא תוכל לזוז ולהיפרד מהריהוט, אלא תהיה דבוקה באופן קבוע ותמידי. וככה ממש גם ברוחניות. אדם צריך להיות דבוק בהשם יתברך ותורתו הקדושה ומצוותיו הנעימות, בצורה כל כך חזקה באופן ששום דבר שבעולם לא יוכל לגרום לו חלילה להיפרד מהם. אם אדם חלילה החליט להתפלל תפילת שחרית עם הנצח חמה, עליו לדבוק בהחלטה הזאת בכל הכוח, להתמיד בכך יום יום. ואימא, גם אם הוא חזר לבית מאוד מאוד מאוחר בלילה, או שילדו הקטן בכה הרבה במשך הלילה, וקושי נתנו לישון, כל התורצים עליו בכלל משנים. אם באמת הוא אוהב את השם יתברך, הוא להפסיד משם, אולי עשית את התפילה בשום אופן, הוא הגיע התפילה ותפילה בנץ ובשמחה ובירת שמיים. אבל מי שיום אחד קם בנץ, יום שני קם ב-8, יום קם, ימיים לא קם, וכן הלאה, כל לפי המצב רוח, סימן שאין לו דבקות במטר. אם אדם מחליט ללכת לשיעור מסוים בכל ערב, צריך להיות לקבי, זהו, פתאום יש לו חתונה, נלך לחתונה אחרי השיעור. אתה מדע, אין מה לעשות. יש שיעור פעם בשבוע, ביום הזה אין כלום, להיות דבק במטר שציב לעצמו, להתמיד בכך, ולא להניח לשום סיבה שבעולם למנוע ממנו תהליכה לשיעור. דווקא אנשים חזקים ברוחם, אלו שלא מחפשים את הרוצים, אלו ששום דבר לא מזיז אותם, כי הוא זה כלום עבודת הבורא, הם החיילים של השם יתברך, והם הקרובים אליו יותר. אדם, שעובד את השם באופן זה, פעם אחת נעדר מהתפילה או מהשיעור, הקדוש ברוך הוא שואל עליו, תעניין מצבו, מצוקוק לברכה, הקדוש ברוך הוא מברך אותו, כמו שאמרו בגמר ברוך הדבב, אמר רבי ענבר עבדה, אמר רבי יצחק, הוא רגיל לבוא לבית הכנסת כל יום, לא ביום אחד, הקדוש ברוך הוא משאיל בו, שואל עליו, למה פלוני לא בא לבית הכנסת, מרגיש טוב, הכל בסדר, שמטבח דואג לו, מברך אותו, אבל מי שלא בא בקביעות לתפילה או לשיעור, רק שיש איזה צרה לא עלינו בא, פתאום נזכר לבוא, בא, מבקש מהרב שיושיע אותו, אז מה? הקדוש ברוך הוא, כלל לא מתעניין בו, הוא לא חופס להושיע אותו, שהשם לא חפש להושיע מישהו, ברור שגם הרב לא יכול להושיע אותו. כי אם השם לא מושיע, מי יוכל להושיע? אם הקדוש ברוך הוא נמצא עם האדם, אם אין לו שמור כל רע. אבל אם הקדוש ברוך הוא לא נמצא איתו, אז באמת עליו לדאוג. עיקר ההתרסקות של האנשים נובעת מכך שהם חושבים שיש להם כוח ויכולת להסתדר בכוחות עצמם. בכלל כוחי ורוצי מידי עשה לי את החיל הזה. הקדוש ברוך הוא גרום להם נפילות קשות כדי להזכיר להם בכל פעם שלא כוחם ולא עוצם ידם הוא זה שיכול להועיל להם ולהושיע אותם, אלא אך ורק הקדוש ברוך הוא. האור הגנוז, תפקיד האדם בעולם הזה להיות דבק בהשם יתברך, על ידי שהוא מקיים ועושה את רצון יתברך באופן תמידי. קיום המצוות בתורה באופן תמידי, מצווה חזקה כל כך, באופן ששום דבר לא יוכל להפריד אותו. ובכך, כל ההחלטה וקבלה שאתה מקבל כגון אדם שחליט להתפעל שחרית בנצח חמה, צריך לעמוד בהחלטה הזו, בכל הכוח, להתמיד בה ואימא. גם אם ישן מאוחר וכדומה, שום דבר להזיז אותו מההחלטה הזאת לקום מוקדם. וכן אם אדם קיבל על עצמו ללכת לשיעור תורה, צריך לדבק במטרה הזו, ששום תירוץ הסיבה להזיז אותו מלהגיע לשיעור.
אסור לאדם לחשוב שהוא יסתדר בחיים בזכות עצמו. הדבר הזה גורם לו בעיות רבות, ולא צריך לסמוך ולהשליך הכל על השם. ועל ידי קיום המצוות, כמו שצריך, האדם זוכה להגנה ולשמירה אישית מהשם יתברך. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.